רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. לטרמינל המראות הטיסות הבינלאומיות של נמל התעופה הבינלאומי אנרי קוונדה אוטופני, נמל התעופה הגדול ביותר ברומניה, ישנו מסלול ביקורת מהירה לנוסעים עם דרכונים ביומטריים, על פי הודעת החברה הלאומית של נמלי התעופה של בוקרשט. המסלול לדרכונים ביומטריים ממוקם באזור הישן של טרמינל ההמראות, והינו מסומן עבור איתור מהיר על ידי הנוסעים. פרויקט הפיילוט יפעל תחילה רק בזמני תנועת C, כאשר זרם הנוסעים הוא מרבי, ויאפשר גישה מהירה לנוסעים בעלי דרכונים ביומטריים בקו בידוק ביטחוני יהודי, ישירות בשערי ביקורת הגבולות האוטומטית. המסלול הנוסף מתווסף לצעדים שנוקטת החברה להרחבת יכולת עיבוד הנוסעים, על רגע הגידול המשמעותי בתעבורה האווירית בתקופה שלאחר המגפה. לנמל התעופה גימבה וליד ברשוב, בחלקה המרכזי של רומניה, יש קוד רשמי במערכות הזמנות הטיסות המתוכננות על ידי חברות התעופה. האיגוד הבינלאומי לתחבורה אווירית הנפיק לאחרונה את המסמך הרשמי להקצאת קוד מיקום נמל התעופה עבור נמל התעופה הבינלאומי ברשוב גימבב. קוד נמל התעופה של ברשוב הוא GHV. נמל התעופה, שיחנך רשמית ב-15 ביוני, הוא הראשון שנבנה מאפס ברומניה בעשורים האחרונים. קוד האיגוד הבינלאומי לתחבורה אווירית של נמלי התעופה משמש להכנסת היעד למערכות הזמנת הטיסות הסדירות של חברות התעופה, מערכות המקלות על מכירת כרטיסי הטיסה באמצעות פלטפורמות וסוכנויות מוסמכות. הנוסעים לנמל התעופה הבינלאומי אברהם ינקו בקלוז'נפוקה, שבצפון מערב רומניה, יכולים לנסוע בין נמל התעופה למרכז העיר, בקו אקספרס חדש, A1E, קו התחבורה הציבורית החדש, באוטובוסים חשמליים, מבטיח את החיבור הישיר בין נמל התעופה למרכז העיר, ומציע אפשרות מהירה ונוחה לתושבי קלוז' ולתיירים. הקו המהיר נכנס לחניון נמל התעופה ועוצר גם בטרמינל ההמראות וגם בטרמינל הנחיתות. ומחיר הכרטיס הוא 6 לי, כ-1.2 יורו, לנסיעה אחת. במהלך הנסיעה, האוטובוס יעצור בתחנות רק לבקשת הנוסעים בלחיצה על כפתור העצירה, הממוקם בתוך הרכב. ניתן לעיין בלוח הזמנים של האוטובוסים הפועלים בקו המהיר A1E באתר חברת התחבורה הציבורית CTP קלוז'נפוקה. לאתר יש גם גרסאות באנגלית, צרפתית, גרמנית והונגרית.